יוצאים לשנות מזמינה אותך ואותך להצטרף ולהשפיע על המציאות החברתית והפוליטית בחברה באנו חיים. בכל שבועיים פעילות ופעילים יציעו לאן כדאי לצאת בימים הקרובים על מנת להשפיע, לשנות, להפגין ולמחות, לצאת לפעולה ישירה ואף לרכוש מידע ביקורתי. יוצאים לשנות, הנה מתחילים. שלום, שמי אילן, אני מנהל הפעילות באמנסטי ישראל, ארגון זכויות אדם בינלאומי, הפועל למען נושאי זכויות אדם שונים, ביניהם זכויות פליטים. הייתי רוצה להזמין אתכם להפגנה שהפורום לזכויות פליטים בו אנו חברים, מארגנים ביום ראשון הקרוב, ה-25 לספטמבר, כנגד הגירוש של פליטים מישראל למצרים. גירוש זה, אשר הצבא החליט לקרוא לו החזרה חמה, קורה כמעט מדי יום, ובו בסופו של דבר עשרות אנשים מוחזרים ללא כל ביקורת שיפוטית, פליטים אשר מגיעים מסודן, מדרפור, מאריטריה, מקונגו, יש סיכוי סביר שיחזרו למדינותיהם ויעמדו שם בסכנת חיים. אהוד ברק, שר הביטחון, וכל שאר חברי הממשלה, לא רואים בעיה במצב הזה. אנחנו רוצים שתשתתפו איתנו, להביע את מחאתכם, שלא בשמנו יחזירו אנשים למצב שהם יהיו בסכנת מוות. נשמח לראות אתכם ביום ראשון, ה-25 לספטמבר, בשעה 5:30 מול הקריה. קוראים לי אבי לוי, אני מנהל את ארגון פעולה ירוקה. אחד הפרויקטים שאנחנו מקדמים במסגרת העבודה על תרבות הצריכה זה הפרויקט של סחר הוגן. העקרונות שעומדים מאחורי הסחר הוגן הם קידום יצרנים מעוטי יכולת, שוויון מגדרי, אי העסקת ילדים, שמירה על הסביבה, תשלום שכר הוגן ליצרנים, יחסים ארוכי טווח עם היצרנים ועוד כמה עקרונות. לקראת ראש השנה הכנו חבילות שי שאפשר לקנות ולחלק לעובדים, למשפחה, לחברים. חבילות שי שמורכבות מהמוצרים שלנו, מקפה סחר הוגן, משמן זית סחר הוגן, מדבש, מדבש ענבים שמגיע מבית אומר. מוצרים שונים שהם כולם מוצרי צריכה ששימושיים בבית. האיחוד שלהם הוא כמובן שאתה יודע שהכסף ששילמת עליהם מגיע לאנשים שבאמת זקוקים לכסף הזה. הוא לא הולך לשכר מנכלים שמרוויחים תועפות, הוא לא הולך לבעלי מניות, הוא הולך למשפחות חלשות שהמצב הפוליטי, הכלכלי, החברתי מקפח אותם באופן שיטתי. את חבילות השי ניתן להשיג בחנויות הטבע שמוכרות את שאר המוצרים שלנו. את רשימת החנויות אפשר למצוא באתר פעולה ירוקה. שיהיה לכם חג שמח. שלום, אני בר, פעילה בסלון מזל. סלון מזל הוא מרכז להפצת מידע לשינוי חברתי. מה שיש לנו בסלון מזל זו ספרייה מגוונת עם המון המון ספרים בכל התחומים שמעניינים פעילים חברתית. חוץ מזה יש לנו חנות עם מוצרים של סחר הוגן ומוצרים אקולוגיים, והדבר שהכי מגניב מעלי בסלון זה האירועים. אז השבוע בסלון מזל אנחנו מזמינות ומזמינים אתכם לאירוע מאוד מאוד מיוחד, שהוא דווקא קשור לא לסלון מזל, אלא לקבוצה של צעירים שמנסים לקיים אורח חיים קהילתי ושיתופי, תוך כדי להעצים את הקהילה של התושבים בשכונת קריית שלום ושכונת שפירה שבדרום תל אביב. זה מאוד מעניין לראות סוף סוף פעילות חברתית שהיא דווקא בשכונות בדרום, לא מבחוץ אלא מבפנים. אחד הדברים שאני יכולה לספר לכם זה שהם מקימים מועדון נוער וגם קבוצות למידה לבני נוער. בין היתר הם גם מקימו מרכז להפצת מידע על הזכויות של התושבים, כי זה אחת הבעיות, באמת לא יודעים את הזכויות שלהם. וגם מקימים קואופרטיב מזון. אנחנו מזמינות אתכם לבוא ולשמוע על פעילות קהילתית בדרום העיר הגדולה. שלום, אני ירון, פעיל בשבי, שחרור בעלי חיים בישראל. ארגון זכויות בעלי חיים עוסק בהסברה בנושא של בעלי חיים, פגיעתם במשקים המתועשים ותעשיות המזון. הייתי רוצה להזמין אתכם לתהלוכת הזדהות עם בעלי חיים במשקים בישראל בשני לאוקטובר, שבה נחלק פליירים, נלך עם שלטים וננסה לידע את הציבור על מה עובר על אותם 350 מיליארד בעלי חיים נטבחים מדי שנה בתעשיות האלו. התהלוכה תהיה בשני לאוקטובר, ב-16:00 בצהריים, ברחבת הסינמטקה.
שלום, שמי יוסי דיין, אני רכז של מגמה ירוקה באוניברסיטה הפתוחה. מגמה ירוקה היא ארגון התנדבותי, סטודנטיאלי, הפועל למען שינויים באיכות הסביבה. רציתי להזמין אתכם ליום שאנחנו עושים ניקיון חופים בחוף ירושלים, בתל אביב, ביום שישי הקרוב. המטרה היא לשמור על ניקיון החופים, אנחנו נחלק שקיות ונעלה מודעות של ציבור על ניקיון החופים. אנחנו נשמח לראותכם, מאוד חשוב שתגיעו.